בעזרת השם, היום נמשיך בלימוד של המגילה, של סיפור המגילה, ונקודה ראשונה, נתבונן קצת באמן. ופה מתעוררת השאלה, מה יש לנו להתבונן באמן? אבל רבנו הארי כותב בשער הכוונות, הוא אומר, ולא היה כזה קליפה חזקה וגבוהה מצד עמלק כמו אמן. לכן, מתוך מעשיו של אמן, אנחנו יכולים ללמוד הרבה דברים על קליפת עמלק. ואז גם מתעוררת השאלה, ולמה לנו ללמוד על קליפת עמלק? כותב אחד מגדולי החסידות, רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר, כל מה שיש בכלליות קליפת עמלק, זה משתלשל בפרטיות לכל אחד ואחד מאיתנו. לכן כשאנחנו לומדים על אמן, אנחנו לומדים על עמלק, ולכן אנחנו גם לומדים על היצר רע שאנחנו צריכים להתמודד איתו. לכן יש חשיבות ללמוד בעצם מה זה הקליפה הזאת, מה זה הכוח הזה, שכמו שאנחנו יודעים, התורה אומרת לנו, ראשית גויים עמלק, הכוונה, כתוב, אומר רבנו הארי, שורש כל כוחות הטומאה זה מעמלק. אז לכן הלימוד על המן, על עמלק, זה בעצם לימוד שמלמד אותנו מה העבודה שלנו. הפרטית של כל אחד מאיתנו עם היצר הרע. הדבר הראשון, הנקודה הראשונה שאנחנו רואים באמן, זה אומר, מספרת הגמרא במסכת מגילה, אומרת הגמרא, אין לך בעל לשון, אמר רובה, אחד מחכמי הגמרא, אין לך בעל לשון הרע כמו אמן. בפשטות, הכוונה של הגמרא זה על הלשון הרע שבא אמן וסיפר לאחשוורוש. הוא בא והסיט את אחשוורוש לגזור גזרות על עם ישראל. כשהאמן מאמר הגזרות, שבאמת הוא הצליח לשכנע את אחשוורוש, הגזרות היה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. כי כל המהות של עמלק בעולם זה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אין להם חיות אחרת. עמלקי קם בבוקר, אז הוא אומר, מודה אני לפניך שנתת את עם ישראל בעולם שיש לי טעם לחיות. אם אין עם ישראל, אין להם טעם לחיות. אז לכן אמן מצליח לפתות ולשכנע את אחשוורוש שיגזור גזרות, להשמיד, להרוג ולאבד. אז הוא אמר לשון הרע לאחשוורוש, על עם ישראל. הוא אומר, מסבירים המפרשים, שמה שהגמרא אומרת, אין לך בעל לשון הרע, כמו אמן, כמו עמלק, זה לא הכוונה רק בעולם הזה, שזה גם בעולם הזה. כל הדיבורים של שנאה, של טענות כנגדנו, השורש שלהם זה עמלק. אבל אומרים המפרשים שהכוונה היא גם אין לך בעל לשון הרע, ומקטרג על עם ישראל גם למעלה, גם לפני כיסא הכבוד. גם אצל הקדוש ברוך הוא, המקטרג הכי גדול, יש ברוך השם יש מספיק מקטרגים. יש לנו, יש צבא שלם של מקטרגים על עם ישראל ועל כל אחד מאיתנו באופן פרטי למעלה. הדבר הראשון שצריך ללמוד מזה, שאנחנו לא צריכים להגיד שום טענה על אף יהודי. למה? כי אם יש יהודי שמתנהג לו בסדר, לא צריך לדאוג. יש ברוך השם כבר איזה 1,500, עד בין 1,500 ל-2,000 תובעים למעלה, בבית דין של מעלה. אנחנו לא צריכים להוסיף. אז אף אחד לא צריך אותנו בזה. אנחנו הפוך. אנחנו צריכים לקבל על עצמנו את העניין של הסנגוריה, להיות, ללמד זכות. אז אומרת הגמרא, שאמן, המלאק, זה המקטרג הכי גדול, הכי גדול על עם ישראל למעלה. פה מתעוררת השאלה, מה מיוחד בכתרוג שלו, במה שהוא טוען כנגדנו, מה מיוחד באמן, באמלאק, שאין את זה במקטרגים אחרים, בתובעים אחרים. יש הרבה שמדברים עלינו, ומספרים עלינו סיפורים למעלה. מה מיוחד דווקא בעמלק. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אחד מגדולי החסידות, הוא אומר רבי צדוק, שבדרך כלל מה שמקטרגים עלינו, אז מקטרגים עלינו על העבירות שאנחנו עושים. אנחנו נכשלים, לפעמים נכשלים, אז מקטרגים עלינו. המיוחד באמן עמלק, שהוא יודע לקטרג על המצוות שאנחנו עושים. את המצוות שלנו הוא מעלה לכיסא הכבוד, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, זה מצוות, זה צורה של מצוות, תראה כמה פניות וכמה הם לא כיוונו באמת לשם שמיים. לכן הגמרא מביאה דוגמה, נותנת דוגמה על הסעודות
של המצווה שעם ישראל אומרים. אומרת הגמרא שהמן אמר לאחשוורוש, מה אתה חושב? יש להם סעודות שבת, סעודות פסח, סעודות של חגים, ואתה חושב שבאמת הם עושים את זה לשם שמיים? לא, הם עושים את זה הכל בשביל ההנאה שלהם, בשביל התאוות שלהם. אדרבה, הם עוד מנצלים את התורה כאילו הם עושים לשם שמיים. הכל זה בעצם למלות את התאוות שלהם. אז כל המצוות שלהם זה מלאים פניות. מסביר רבי צדוק שזה הקיטרוג המאוד מאוד קשה עלינו. שהוא יודע, המלך יודע לברר איך אנחנו, המצוות שלנו הם באמת לא לכבוד השם, הם לכבוד עצמנו. אנחנו עושים את זה להנעתנו, לטובתנו, נרוויח קצת כבוד. אדם אומר שיעור תורה, אז הוא חושב על איזה כבוד הוא יקבל. אדם מזכה את הרבים, הוא אומר, ידברו וכן הלאה. אז הכל אדם חושב על עצמו. אז אומר רבי צדוק, המלך יודע להעלות את הנקודות הלא אמיתיות שיש בתוכנו. אז פה אנחנו צריכים, זה הנקודה הראשונה בעמלק. הנקודה הראשונה בעמלק זה שהעמלק מקטרג עלינו שהמצוות שלנו הם באמת לא לשם שמיים. לכן אומר רבנו הארי הקדוש בשער הכוונות ובפרי עץ חיים בשני ספרים, אומר לו, לא הייתה לך שעה קשה לעם ישראל מאז שיצאנו ממצרים, לא היה כזה דין וקטרוג על עם ישראל כמו בשעה שהמן בא וקטרג עלינו. הוא שואל רבי צדוק, הוא אומר, איך אנחנו יכולים לבטל את הקטרוג הזה של עמלק? הוא אומר, חידוש עצום מאוד. הוא אומר, אנחנו מבטלים את זה, הוא אומר שאנחנו עושים מצוות שלא לשם שמיים. אז אומר רבי צדוק, ועם ישראל מוכיח שאפילו העבירות שלנו הם לשם שמיים. לא רק שהמצוות שלנו לשם שמיים, אפילו העבירות שלנו לשם שמיים. אז פה מתעורת, אנחנו נראה בהמשך, בעזרת השם, איך במגילה, באמת עם ישראל תיקן את הקטרוג של עמלק. אבל מה זאת אומרת? אנחנו לא מבינים. עמלק, הבנו את עמלק. לא, אנחנו לא מסכימים עם כל המהלך שלו, אבל אנחנו יכולים להבין אותו. הוא באמת צודק, יש נקודות שאנחנו לא לשם שמיים עושים. אבל איך זה שהעבירות שלנו לשם שמיים? אומר רבי צדוק, נקודה מאוד עמוקה. אומר, יש כך, יש חיצוניות, יש פנימיות. חיצוניות זה אומר, זה המעשה שאדם עושה. אז יכול להיות שאדם עושה מעשה שהוא באמת המעשה עצמו זה מצווה. הוא נותן צדקה, הוא מעביר שיעור, הוא עושה סעודת שבת, סעודת חג. המעשה עצמו זה מצווה, זה כתוב בתורה, זה מצווה. הפנימיות זה מה האדם חושב ומרגיש בלב, למה הוא מתכוון בלב. אז הבא המלך ואומר, בפנימיות הם לא מתכוונים לשם שמיים. אומר רבי צדוק, ועם ישראל צריך להוכיח שגם כשאתה רואה שהפנימיות שלנו לא לשם שמיים, יש פנימיות יותר עמוקה. יש פנימיות שבתוך הפנימיות. ומהי הפנימיות שבתוך הפנימיות? שיהודי לעולם עושה את כל מעשיו רק לכבוד השם. ואין מציאות אחרת. ואנחנו צריכים לבוא ולהוכיח, להראות את הנקודה הזאת. לגלות את אותה נקודה פנימית, שזה נקרא פנימיות שבפנימיות, שמעולם יהודי לא עושה שום דבר נגד הקדוש ברוך הוא. ולא יכול להיות כזה דבר. עד כמה? אפילו אם בן אדם, היה איזה יהודי שסיפר לי לפני כמה חודשים, שהוא היה מארגן מסיבות טבע בנפאל. אני אמרתי לו, בקושי שמעתי על נפאל, עוד מסיבות טבע, ישראלים מארגנים שם. הוא אמר, מה זה, אתה לא יודע איזה מסיבות טבע היו שם. הוא אמר לי, המסיבות טבע הכי מיוחדות בעולם, זה בנפאל. אז התחלנו, אז הוא אמר לי, הסביר לי, שבמסיבות האלה זה לוקח בין 4-5 ימים, אז אמרתי לו כבר, אתם, זה ירידת הדורות. לעשות מסיבה 4-5 ימים, זה רק בגלל ירידת הדורות. המגילה בתחילה, אחשוורוש עשה סעודה 180 יום. אמרתי לו, לפחות הייתם מתקרבים לזמן של אחשוורוש. אמרתי לו, אבל תחלש בדעתך, זה ירידת הדורות. לכן אתם לא יכולים לעשות יותר ב-4-5 ימים מסיבת טבע. אז הוא אמר לי, אתה יודע, במסיבות האלה הוא הסביר לי שעולים לעולמות. יש עלייה, הוא אמר לי, אנחנו, יש לנו כוונות וייחודים ואנחנו עולים לעולמות. אמרתי לו, לאיזה עולמות אתם עולים? הוא אומר, לעולם האצילות, לעולם הבריאה, לעולם היצירה. אמרתי לו, מה, לא ידעתי שעד כדי כך אתם יכולים לעלות כל כך גבוה? הוא אומר, בקלות. אמרתי לו, בקלות, אתה יודע, המקובלים הגדולים עושים כוונות וייחודים שעות לעלות לעולמות האלה. אז הוא אמר, לא, הם לא יודעים. כדור אחד אתה כבר בעולם האצילות. 8-9 שעות, אתה לא יודע בכלל מהעולם, אתה מרחב בעולמות. אז אמרתי לו, עכשיו אני מבין מה זה
המסיבות טבע. מסיבה זה לשון של סובב. יש כזה דבר שנקרא מקיפים עליונים. טבע זה שם אלוקים. כנראה זה המקיפים של שם אלוקים. אתם עולים לשם במסיבות טבע האלה. אז אומר רבי צדוק, שעם ישראל מבטל את הקטרוג של אמן המלאק, שמראה לו שאפילו יהודי נסע לנפל לארגן מסיבות טבע, זה גם לשם שמיים. גם כן בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? מה זה קשור עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא? אלא מה? הוא פשוט התבלבל, זה הכל. יהודי התבלבל. מאז שהוא נולד, אז הכניסו לו לראש שהתכלית של בריאת העולם זה איזה מסיבת טבע בנפל או במקום אחר בעולם. אז הוא מאמין שזה תכלית בריאת העולם. כי אנחנו תמיד רוצים לקיים את התכלית של בריאת העולם. אז בהמשך נראה איך בהלכה למעשה בפועל, איך עם ישראל מוכיח שבאמת כל כוונתנו זה לשם שמיים. אבל בינתיים יש קטרוג של המלאק. וזה הקטרוג הגדול של המלאק, שהוא בא ואומר למעלה, אומר לפני הקדוש ברוך הוא, המצוות שלהם עושים סעודות לתאוות שלהם, מזכים את הרבים לגאווה שלהם, וכן הלאה. יש לו סדרה של טענות, וזה מה שהוא בא ומוכיח, וזה מה שהוא בא ומקטרג עלינו למעלה. זה הנקודה הראשונה בקליפת המלאק. הנקודה השנייה זה, בשעה שאנחנו לומדים את המגילה, אז חז"ל נתנו לנו מפתח מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב ועמוק ללימוד המגילה. מה אומרים חז"ל? אומרים חז"ל שנדע שכל מקום שכתוב במגילה המלך, בלי שהם אומרים המלך אחשוורוש, אלא רק המלך, רק שכתוב המלך, אז צריך ללמוד את אותו עניין גם על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה מפתח עמוק ללימוד המגילה, שבשעה, אם הפסוק אומר, ויומר המלך, או למי המלך חפץ לעשות יקר, ולא כתוב אחשוורוש, צריך ללמוד את זה בשתי אופנים. דבר אחד, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, כל הסיפור של המגילה זה סיפור אמיתי שהיה, וצריך ללמוד את זה כפשוטו. אבל חז"ל אומרים לנו, תדע לך, אם אתה רוצה קצת להיכנס לעומק המגילה, תדע לך, איפה שכתוב המלך סתם, הכוונה על הקדוש ברוך הוא. ככה אנחנו צריכים ללמוד את המגילה. זה כתוב בגמרא וגם במדרש. זה מפתח שחז"ל נתנו לנו. ויש פה פסוק מאוד מאוד לא מובן. כתוב בפסוק שהמן בא לאחשוורוש כדי להציע לאחשוורוש לתלות את מרדכי על עץ שגובו 50 אמה. אחר כך נבדוק גם, נתבונן למה הוא רצה 50 אמה. 50 אמה זה 25 מטר. זה בניין של 8 קומות, מה אתה רוצה לתלות את מרדכי? מה אתה צריך לתלות אותו על 25 מטר, על 8 קומות? צריך לעשות סולם מיוחד או איזה מנוף מיוחד רק ללות את מרדכי לשם. מה היית צריך עץ כל כך גבוה? אבל עכשיו המן בא לחשוורוש ואומר לחשוורוש, הוא מתכוון לבוא להגיד לחשוורוש לתלות את מרדכי. ואז לחשוורוש היה איזה בעיה באותו לילה, באותו לילה הוא לא ישן, לא נרדם אחשוורוש, היה לו נדודי שינה באותו לילה, ואז הוא נזכר שפעם מרדכי עשה לו איזושהי טובה, אז כשהמן הגיע אליו, אז שפונה אליו, אחשוורוש פונה אל המן ואומר לו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? אז אומר הפסוק, ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? עכשיו, לפי הכללים, לפי הכללים שחז"ל לימדו אותנו, אז קודם כל, כפשוטו, המן אמר בליבו, אחשוורוש רוצה לעשות לי יקר גדול, להעלות אותי לגדולה. אבל חז"ל אמרו לנו, תלמד את זה גם על הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים לקרוא את הפסוק, ויאמר המן בליבו, למי חפץ הקדוש ברוך הוא לעשות יקר יותר ממני. המן חושב, האם באמת המן חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות גדולה וכבוד ולפאר אותו עצמו, את המן? ככה כתוב בפסוק. אומרים המפרשים שהתשובה היא כן. המן באמת מאמין בליבו שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לו יקר ולהעלות אותו לגדולה יותר מכולם. למי המלך חפץ לעשות גדולה וכבוד יותר ממני? אני מספר אחד בעולם. מי אתה? אם היינו שואלים את המן מי אתה? המן היה אומר, אני מכיר את היהודים, היה לי קשר איתם בעבר, ושמעתי שהם אומרים שיש משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, והם בעצם טועים טעות גדולה מאוד. המשיח האמיתי זה נקרא משיח בן עמדתה.
אמן בן עמדת, זה משיח חדש. אמן חושב שהוא בא לתקן את העולם. הוא באמת מאמין שהוא מתקן את העולם. לכאורה, זה פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד. אתה באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה אותך ובחר בך, ועכשיו הוא רוצה לתת את כל הכבוד, את כל הגדולה של העולם לך? אתה באמת כזה צדיק? אומר רבי צדוק שזה נקרא קליפת עמלק. קליפת עמלק היא באמת מאמינה שהיא צריכה לתקן את העולם, היא צריכה לתקן את העולם, ועם ישראל מפריע מפריע להם לתקן. לכן, כדי להביא את העולם לשלמות שלו, לתיקון שלו, עם ישראל מפריע לזה, צריך להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. זה, אנחנו מפריעים להם. איפה מצאנו גילוי כזה, ביטוי כזה? דבר ראשון, במגילה. אומרים, הרבה מקובלים בדורות שלנו, בדור, בשתי דורות האחרונים, אמרו שהם כנראה השיגו את זה במקום שהם השיגו, והם אומרים שאמן בא בגלגול, לפני 80 שנה. לפני 80 שנה הוא שלט. ומי זה היה? היטלר ימח שמו וזכרו. אם נעקוב אחרי הפרטים של הדרך של אמן והדרך של היטלר, אנחנו נראה הרבה מאוד דברים, הרבה דברים מאוד מאוד קרובים. לכן המקובלים אומרים שהיטלר ימח שמו וזכרו היה גלגול של אמן. והרשע הזה כתב ספר. הספר הזה ודאי שזה ספר תמה לגמרי ואסור לקרוא אותו, אבל לפני כמה שנים אחד מהמשגיחים בירושלים, הוא הביא כמה דפים כדי ללמד אותנו קצת מה זה קליפת עמלק, הביא כמה דפים מהספר של היטלר, יימח שמו וזכרו. הספר שלו נקרא Mein Kampf, או האמונה שלי, התורה שלי, השקפה שלי. והוא כותב שם בתחילת הספר, והוא אומר ככה. הוא אומר, אנחנו, הגרמנים, זה מה שנקרא הגזע הארי. אנחנו הגזע העליון, ואנחנו נתאר את העולם מכל מיני קלקולים ושחיתויות שיש בעולם. אנחנו מגלים את התרבות של העולם, את האומנות של העולם, את המדע. אנחנו בעצם הולכים לגאול את העולם. ויש עם אחד שמפריע לנו לתקן את העולם. חייבים, כדי להביא את העולם לתארה ולתיקון, חייבים לבאר את העם הזה מן העולם. וזה עם ישראל, זה היהודים. היהודים. ככה כתוב בתחילת הספר של הרשע הזה, של הרשע הזה. מה הוא סובר? מה הוא סובר? הוא סובר שבאמת הוא בא לתקן את העולם. אומר רבי צדוק שכל הכוחות של האומות היום הם נמשכים מעמלק. עמלק הוא שורש של כל הכוחות. ובאמת הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד, דבר מאוד מאוד מסוכן. מדוע? כיוון שאם יש איזה גויים שהם מאמינים שבאמת הקדוש ברוך הוא בחר בהם ורוצה אותם, רוצה שהם יתקנו את העולם, זה גורם שיהיה להם מסירות נפש עצומה מאוד על הדבר שלהם. הם יהיו מוכנים למות על הרעיון שלהם. מדוע הם מוכנים למות על הרעיון שלהם? כי הם מאמינים שזה שליחות של הקדוש ברוך הוא. לכן, ככל שקליפת עמלק יותר קיימת, כי זה מתפזר אצל הגויים, זה מתפשט אצל הגויים. לכן הגויים האלה יהיו הכי מסוכנים, כי לא אכפת להם למות. הם יהפכו את כל העולם, ובלבד שהם ישלטו ויעבירו את העניין שלהם בעולם. אז זה נקודה אחת, נקודה נושא, עוד נקודה עוד צד לראות את זה, עוד צד לראות את זה. אומרים הרבה מהצדיקים שאחד מהגילויים הגדולים היום של קליפת עמלק בעולם זה הנצרות. הנצרות זה אחד הגילויים הגדולים. ואנחנו צריכים לדעת, אצל הנצרות יש את השורש של כל כוחות הטומאה. אמנם בצורה יחסית, היום, בדור שלנו, למרות שזה לא מבטיח שום דבר למחר, וזה ודאי זה לא היה בעבר. אבל היום באופן יחסי עוד הם מתנהגים באיזושהי צורה נורמלית, פחות או יותר. אבל צריך לדעת שביסוד שלהם, כל קליפת עמלק נמצאת ביסוד שלהם. מדוע? מכיוון שלהם גם כן יש את הספר היסודי שלהם, ספר היסוד שלהם. איך נקרא ספר היסוד שלהם, של הנצרות? הברית החדשה. אם הם קוראים לספר שלהם הברית החדשה, מכאן אנחנו לומדים שגם הייתה ברית ישנה. כי אם היה רק ברית אחד, הם היו קוראים לזה ספר הברית. מזה שהם קוראים לזה הברית החדשה, זאת אומרת שיש גם ברית ישנה. אז נשאל אותם, מה זה הברית הישנה? נשאל את הנוצרים, מה זה הברית הישנה? מה הם יגידו לנו? הם יגידו לנו, אתם שואלים אותנו, יהודי שואל אותנו?
מה זה? הברית הישנה זה מתן תורה. הקדוש ברוך הוא קראת איתכם ברית בהר סיני, נתן לכם את התורה. ואז מה קרה אחר כך? אחר כך הם יסבירו לנו ככה. הרי הוא נתן לכם נביא, משה רבנו, נכון? מסכימים איתו. אחר כך הוא הביא אתכם לארץ ישראל, בנה לכם את בית המקדש, נתן לכם מלכים. הם ישאלו אותנו, למה נחרב בית המקדש? אנחנו נגיד להם את האמת. האבונות שלנו גרמו לחורבן בית המקדש. בסדר, אז אתם גרמתם לחורבן בית המקדש. לאחר מכן, מה קרה לאחר מכן? לאחר מכן, יצאתם לגלות 70 שנה בבבל, חזרתם, הוא בנה לכם את בית המקדש השני, נכון? נגיד להם, כן, אמת. עכשיו הם ישאלו אותנו, אותו כומר ישאל אותנו, ולמה נחרב בית המקדש השני? אנחנו אומרים אמת. מה אנחנו אומרים? האבונות שלנו גרמו. ישאלו אותנו, איזה אבון? איזה אבון? מה קרה? איזה אבונות גרמו לחורבן בית המקדש? אנחנו אמיתיים, מה נגיד? מה שכתוב בגמרא, שנאת חינם. אומר לנו הכומר, אתם זוכרים שפעם בלבוש אחר, אתם זוכרים מה שאמרתי לאחשוורוש? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים? אתם זוכרים כבר לאחשוורוש אמרתי, הם כל הזמן מפוזרים ומפורדים ביניהם. כל הזמן יש ביניהם שנאת חינם, בתוכם. אז עכשיו מה באה הנצרות ואומרת? אומרת הנצרות, שתי בתי מקדש הוא נתן לכם, תורה נתן לכם, משה רבנו נתן לכם, האבונות שלכם גרמו לחורבן. כמה צ'אנסים אפשר לתת לכם? אחרי חורבן בית המקדש השני, אז קמה הנצרות. זה היסוד של כל הנצרות. הקדוש ברוך הוא התייאש ממכם, אמר, אני רואה, אתם לא יכולים לעשות את העבודה שהטלתי עליכם, קראת איתנו ברית חדשה. זה כל המהות של הנצרות. היסוד של הנצרות זה, הקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו, ועכשיו קראת איתם ברית חדשה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הרי באמת לאמיתה אף אחד מאיתנו לא מעניין אותו, ברוך השם, לא מעניין אותו לא הנצרות ולא הטענות שלהם, ואנחנו מבינים שכל מה שהם מדברים זה שטויות והבלים. כתוב, בלעם כבר אמר, לא אל ויחזב, הקדוש ברוך הוא לא מתאכזב מאיתנו, רבנו יוסיף על זה, אין שום יוש בעולם כלל, הקדוש ברוך הוא גם לא מתייאש מאיתנו, זה הכל דמיונות והבלים שלהם. כל אחד מאיתנו יודע את זה, ברוך השם, כל אחד מאיתנו יודע מזה. אומר רבי נתן, אבל זה נקרא המלאק הכללי, בכלליות. אבל צריך לדעת שמהמלאק הכללי הזה יש השתלשלות פרטית לכל אחד מאיתנו. בכל אחד מאיתנו יש איזה כומר קטן מהמלאקי כזה שיושב בצד השמאלי של המוח, וכל אחד מאיתנו מצליח לשכנע אותנו. הוא אומר ככה, זה כומר חכם. אתה צריך לזכור שהם חכמים. אז אומר הכומר, מעם ישראל הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, הם מדברים שטויות הנצרות הזה, האלה. אבל בכלליות מעם ישראל הוא לא מתייאש, אבל ממך באופן פרטי, בוודאי שהוא מתייאש. תראה אתה איך אתה מתנהג. עם ישראל יבוא לגאולה, לבוא לתיקון. אבל אתה לא, אתה אי אפשר, אין מה לעשות איתך. אתה כל כך גרוע, אתה כל כך גרוע, שאין איתך מה לעשות. אז מישהו פעם אמר לי, שאמרתי לו את הדבר הזה, הוא אמר לי, אתה יודע, באמת, אני אמרתי לעצמי, אמרתי לעצמי, אם הייתי צריך לבחור שכן לדירה, הייתי בוחר אחד כמוני, אז הוא אמר, לא הייתי בוחר אחד כמוני. אז הוא אומר, זה הייעוש שהקדוש ברוך הוא מתייאש מאיתנו. אז זה צריך לדעת, זה קליפת המלאק שבתוכנו, וזה הקשה לבירור, זה המקום הקשה מאוד לבירור, שבאמת, כמו שאנחנו מאמינים, ומקבלים ומבינים שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש מעם ישראל, בוודאי ובוודאי לא, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש משום יהודי. אין כזה דבר בכלל, מציאות, שהקדוש ברוך הוא התייאש מאיזה יהודי. אין ברית חדשה בעולם. יש דמיונות חדשים בעולם. זה הכוח הבא שאני אדבר עליו. זה הכל דמיונות של קליפת המלאק. אז הבירור הוא בתוכנו, שהיצר הרע בא ואומר לנו, שהרבה פעמים, כמסביר, גם רבי צדוק, רבי נתן ועוד ספרים מסבירים, שעלינו יש הרבה פעמים, אנחנו מוצאים את עצמנו, באיזה מצב פתאום אדם מרגיש איזה כבדות בלב, עצבות, יותר חריף, הוא מרגיש ייאוש, מרה שחורה. היום 30% במדינת ישראל מסתובבים עם דיכאונות, עוד 30% עם חרדות, ועוד איזה 20% מסתובבים בכעסים והקפדות. אז זה הבירור לפני הגאולה, אז כולם מסתובבים עם הבחינות האלה. אז אנחנו צריכים לדעת, זה רבי נתן כותב, רבי צדוק, שכל כבדות הלב שיש לנו, כל עצבות שיש בתוכנו, זה מכיוון שקיבלנו את הלשון הרע שהמלאק אמר לנו על עצמנו.
זה המלאק הזה שבתוכנו אומר, הקדוש ברוך הוא כבר מיואש ממך, לא אוהב אותך, תראה איך אתה מתנהג. צריך לדעת, זה שורש השקר של המלאק בתוכנו. רבנו, בשעה שרבנו אמר את הדיבור הזה, אין שום יוש בעולם כלל. אז רבי נתן מתאר, זה היה בסעודה שלישית, שפעם ראשונה שרבנו אמר את זה. ואומר רבי נתן, אומר שרבנו תפס את הזקן שלו בכוח גדול מאוד, והוא אמר את הדיבור הזה בכזה בחינה של פנימיות, אמר רבי נתן, והרגשתי שהוא רוצה להעיר את זה לכל הנשמות עד ביאת המשיח. כי רבנו ראה שהייאוש, העצבות, הכבדות שיש בלב, זה שורש של כל הרע שיש בעם ישראל. מדוע? מדוע זה כל... יש עבירות, יש תאוות, יש שיגונות. למה זה שורש הרע? הוא מסביר, רבי נתן, באמת, לכל יהודי יש כזה כוח גדול בנפש ובלב, כל יהודי יש לו כאלה עוצמות פנימיות, שכל יהודי יכול להתהפך ולהיות הצדיק הכי גדול בעולם. כל יהודי יכול, אפילו היה 100 שנה, היה 100 שנה בקליפות הכי גדולות, לנו, לעם ישראל יש כזה כוח פנימי, שאנחנו יכולים להפוך את הכל לעלייה ולטובה. ולהפוך את כל האבונות לזכויות. יש לנו, הפנימיות הנשמה שלנו זה אור אין סוף, זה חלק אלוקא ממעל. אומר רבי נתן, ובאמת כל הנפילות אנחנו יכולים לעלות. אבל גם היצר הרע יודע את זה. ואיך הוא מונע מאיתנו לבוא למקום הזה? הוא אומר על ידי הקליפה הזאת, על ידי הלשון הרע הזה, שהוא אומר לנו על עצמנו. הקדוש ברוך הוא כבר לא כל כך אוהב אותך. בהתחלה זה מתחיל. תראה איך אתה מתנהג, איזה תאוות יש לך, איזה מידות יש לך. אתה לא שומר על העיניים, אתה כעסן, אתה בעל גאווה. יש לו סדרה, הוא יודע להעביר את זה בצורה גם מאוד מאוד חכמה. הוא לא בא בצורה טיפשית. אלא הוא יודע מתי להגיד את זה לאדם. האדם קצת חלש, קצת עייף, קצת לא מרגיש טוב. ואז הוא פתאום זורק עליו סדרה. הוא מלמד אותו עכשיו דברי תורה. תורת הנפש שלך עצמך. צריך לדעת, כל זה קליפת המלאק שבתוכנו. אומר רבי נתן, באמת הסכנה הכי גדולה שלנו זה זה. מדוע? כי אם נזכה לברר את הנקודה הזאת, אנחנו נזכה, אומר רבי נתן, בקלות. כל יהודי יכול לעלות מעלה. מה מונע מאיתנו? זה חוסר האמונה, אנחנו לא מאמינים בעצמנו. הכבדות הזאת היא בנפש, כזה עננים של עצבות שהוא מוריד עלינו, קליפת המלאק, זה מה שמונע מאיתנו בעצם את כל העלייה. לכן רבנו שראה את זה, כי רבנו ראה את כל הנשמות, אז רבנו צעק בקול גדול, בפנימיות גדולה מאוד, אין שום יוש בעולם כלל. למה הוא התכוון אין שום יוש בעולם כלל? פעם אמרנו, בוא נסתובב, נלך, נשאל אנשים, אנחנו נראה הרבה מיואשים. איך רבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל? רבנו אמר אצל הקדוש ברוך הוא אין שום יוש. הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו משום אדם ומשום יהודי. אז זה הבירור, זה הנקודה הנוספת, שקליפת המלאק, שהיא רוצה להכניס בנו את כל המחשבות האלה, את כל ההרגשות האלה, ופה היא מורידה אותנו. וזה הסוד, זה הסוד של העץ שגובו 50 אמה. כי רבנו ארי אומר בספר שער הכוונות, אומר מה זה 50 אמה, 50 שערי תומה. הוא רצה לפתוח את השער ה-50 של התומה. אומר רבי נתן, מדוע המלאק רצה לפתוח 50 שערי תומה? אומר רבי נתן, שלעמלק היו, כתוב במגילה, היו לו יועצים ואוהבים. ואשתו הייתה שורש של כל היועצים וכל האוהבים שלו. הייתה קליפה גדולה מאוד, אשתו של המן. קראו לה זרש, הייתה קליפה גדולה מאוד. והם היו חכמים מאוד מאוד גדולים. חכמים להרע. אבל מבחינת חכמים של, שרק רוצים לעשות רע בעולם. אבל הם היו חכמים מאוד גדולים. ואומר שאוהביו, אוהביו של המן אמרו לו, תדע לך, אתה הוצאת איגרות שכתוב בהן להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אבל תדע לך, אם עם ישראל ברגע אחד יתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, ברגע אחד הם יכולים להפוך את הכל. כל מה שעם ישראל צריך לעשות, זהו, יצאו איגרות. איגרות חתומות בטבעת המלך. וכתוב במגילה, וכל החתום בטבעת המלך אין להשיב. זה גזרה שאי אפשר לבטל אותה. אומר רבי נתן, שעמלק ידע, האוהבים, היועצים של אמן, ואמן, הם גילו לו את זה, אומרים לו, תדע לך, אם עם ישראל עכשיו קם חצות, רץ לשדות, ומתחיל לבתי כנסת, ומתחילים להגיד תיקון חצות, מתחילים לצעוק לשם, ברגע אחד הם הופכים את הגזרה עליך. אלה, ברגע שהם מתעוררים,
ברגע שעם ישראל מתעורר בצעקה, בתפילה, יש עליהם גזרה, להשמיד, להרוג ולאבד. תדע לך, אצלהם הם ידעו את זה. הם ברגע אחד יכולים להפוך את הכל לרחמים הכי גדולים. אמר להם המן, אז מה נעשה? אמרו לו, תלה את מרדכי על עץ שגובו 50 ממה. יש שתי דברים, רק שתי דברים. אם אתה תזכה של, לפעול בשתי הפעולות האלה, לזכות בשתי הפעולות האלה, אתה מבטל אותם לגמרי. אמרו, הוא אמר להם, מה? מרדכי ב-50 ממה. למה מרדכי? אומר רבנו הארי הקדוש, הוא אומר סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אומר, בשעה שעם ישראל נמצא בחשיכה ובגלות, הקדוש ברוך הוא מסיר את שמירתו מעל עם ישראל. זה מה שכתוב לגבי המן. זה מה שהוא אמר להם, אין עליהם שמירה, אין להם סייעתא דשמיא. אומר רבנו הארי, הוא אמר אמת, כי בגלות אין עלינו שמירה ואין עלינו, אין סייעתא דשמיא על עם ישראל. אבל מיד אומר רבנו הארי הקדוש, הוא בוודאי שהקדוש ברוך הוא ממשיך אז השמירה אחרת, כי הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אותנו, לא ינו ולא ישן שומר ישראל, רק השמירה הרגילה, הדרך הרגילה, מתבטלת, בזמן עומק הגלות. ככה כתוב בשאר הכוונות, שרבנו הארי הקדוש. הוא אומר, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? איזה עצה יש לקדוש ברוך הוא? הוא אומר רבנו הארי בלשון הזאת, ואז עומדת לעם ישראל רק הזכות של הצדיק. רק מרדכי שומר על עם ישראל. אין שמירה על עם ישראל, רק מרדכי. רק העניין של הצדיק. לכן אמרו לו אהביו של המן, אם אתה רוצה לבטל אותם, תדע לך, רק מרדכי עומד לך בדרך. אם אתה הורג אותו, ביטלת את כל השמירה על עם ישראל. וזה הבחינה שהם אמרו לו, לך תתלה את מרדכי. אמרו לו, אחר כך גמרת עם מרדכי, תפתח 50 שערי תומה, זה העץ 50 אמה, תכניס את כולם לעצבות, כולם יסתובבו ברחובות מדוקאים, כל אחד יבוא הביתה, מי שנשוי יגיד לאשתו, אשתי היקרה, תדעי לך, אני באמת מאוד אוהב אותך ואת הילדים, לא יכול לסבול את העולם הזה, אני הולך לישון, תעירי אותי שיבוא משיח. מתי שתשמעי את התקיעה של השופר, או יודיעו בחדשות שהמשיח הגיע, אז תעירי אותי מהשינה. לא רוצה להכיר את העולם. אדם עצוב, אדם מיואש, רק רוצה להיכנס למיטה, לחסות את הראש בשמיכה, זה מה שהמן רוצה. המן רוצה שאנחנו נלך לישון. רוצה, לא, הוא לא רוצה להרוג אותנו. הוא אומר, אין בעיה. הם ייכנסו למיטה, אני כבר יוכל לעשות איתם מה שאני רוצה. מרדכי, בדיוק הפוך. מה זה מרדכי? ויצא מרדכי ברחוב העיר. הוא יוצא, מה הוא הלך? באותו לילה, הוא הלך מבית כנסת לבית כנסת. התחיל להגיד שיחות בליקוטי מוהר"ן. בבית כנסת אחד ליקוטי מוהר"ן. בבית כנסת שני סיפורי מעשיות, שיחות הר"ן. הוא אמר להם, דיבר איתם, אמר להם, תדעו לכם, עם ישראל, יש גזרה, כתוב, חתום, בטבעת המלך, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אם אנחנו נזכה עכשיו לקום חצות, נזכה ללכת לשדות, נזכה להתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, הכל אנחנו הופכים לטובה. זו ההתמודדות בין מרדכי לבין המן, בין הצדיק האמת לבין הקליפה, לבין המלך. היום, זה שרבנו הארי אומר שזה חידוש מאוד מאוד גדול. אומר, כשהגלות מתגברת, יש כזה מצב שנקרא בקבלה ובחסידות, קוראים לזה שינה או דורמיטה. שינה ודורמיטה זה, הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא ממעט, מאוד מאוד ממעט את ההשגחה ואת השמירה עלינו. אומר רבנו הארי הקדוש, ואז נשאר רק אור הצדיק האמת ששומר עלינו. לכן אנחנו יכולים לראות היום, אנחנו בתוך המהלך הזה. בתוך המהלך, בדיוק כמו שהיה בשושן הבירה לפני שאמן גזר את הגזרות. כי עכשיו זה, אנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה. אנחנו מקווים בעזרת השם, אולי הלילה, אולי, אם זה יידחה, אז אולי מחר, אבל יכול להיות יותר, לא נראה שזה יותר. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי. אבל עכשיו אנחנו נמצאים בזמן הזה של השינה. ואיך אנחנו יכולים לראות את זה? יכולים לראות את זה שיש הרבה אנשים מאוד מאוד חכמים, וכל אחד מציע את הדרך, בוא נעזור לעם ישראל בכלכלה, בנפש, בביטחון, מדיניות חוץ, מדיניות פנים, נדריך אותם, נכוון אותם, ברוך השם, עם ישראל כולם חכמים. כתוב את זה בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, כל יהודי חכם יש לו אין ספור פתרונות. מה אנחנו רואים היום? וזה כל יום רק הולך ומתגלה ומתעצם. כמה שנחפש פתרונות, אנחנו רואים אף אחד באמת לא מדבר איתנו באמת למקום האמיתי שאנחנו נמצאים. ולאט לאט מה קורה? ולאט לאט אנשים רואים, אני הלכתי וחיפשתי, נסעתי, דיברתי עם איזה גורו,
נסעתי לארצות הברית לאיזה פסיכיאטר, הלכתי לזה, הלכתי לזה, אבל אמרו לי כמה דיבורים של רבנו, פתאום הדיבורים האלה נתנו לי כזה אור, כזה חיות, הפכו לי את החיים. זה עשיית הדשמיה, זה השמירה שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו בגלות הקשה. בעומק הגלות לא נשאר דעת, לא נשאר עצה ללכת ולהתחזק, להיכנס תחת הכנפיים שלה, לקבל איזה ביטחון, איזושהי דרך, איזושהי הבנה, רק הצדיק. זה רבנו אמר, לפני 200, יותר מ-200 שנה, רבנו אמר, לעתיד לבוא כל העולם יהיו ברסלב. אף אחד לא הבין את זה. מה אתה רוצה שכולם זה? רבנו ראה בדיוק את המצב הזה. רבנו למד את השאר כוונות הזה. והוא ידע שלפני הגאולה יהיה כזה חשיכה, שום דיבור ושום עצה לא ידברו לנשמות. כולם ירגישו, שמה, זה לא מדבר אליי. יבואו אנשים מאוד מאוד חכמים, עם חליפות מאוד יפות, ויסבירו לנו בלשונות הכי הכי חכמים בעולם, תשמע, תעשה א', ב', ג', ד', יהיה לך ישועה. הוא יעשה את זה, יהודי מאמין, ברוך השם, אנחנו תמימים, מאמינים, עושים את זה, מה רואים? הכל נשבר, שום דבר לא עלה. הולכים לעוד דרך, הכל נשבר, עוד דרך. עד שבסוף יתפוס אותנו ברחוב איזה חסיד ברסלב אחד, ספק חי איתנו, ספק חי בעולם האצילות, אני לא יודע, ברחוב, ברמזור, הוא רוקד. הוא אומר, שמע, אני רוצה לתת לך איזה דיסק, אני רוצה להגיד לך איזה דיבור. אז, לפעמים, הרבה פעמים כבר, אנשים שפעם ראשונה הם שמעו, לא היה להם נעים, ראו מסכל, יודע, מסכל, לא נעים לי לפגוע בו, בטח הוא עבר כאלה פגיעות בחיים שלו, עוד אחד יפגע בו, טוב, מה אתה רוצה להגיד לי? פתאום, האדם הזה, שהוא לא יודע איפה הוא חי בכלל, אומר איזה דיבור, האדם מרגיש פתאום כזה אור בנשמה, הנשמה שלו מתחילה להעיר. אז אתה אומר לו, מאיפה זה? זה רבי נחמן מברסלב אמר. זה לאט לאט, זה מה שרבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בשינה העמוקה, זה מה שנקרא סוד הדורמיתה, שלפני הגאולה, יש כזה הסתרת פנים, והקדוש ברוך הוא אומר רבנו ארי, משאיר אך ורק את אור הצדיק שיעיר לנשמות ישראל. אין אור אחר. זה כתוב בשאר הכוונות. זה כתוב בצורה מאוד ברורה ומפורשת בשאר הכוונות. רק מרדכי הצדיק נשאר. זה הבחינה של הצדיק האמת בכל דור ודור. לכן, היום, אמן, המלך, רוצה לבטל את הצדיק. רוצה לבטל את הצדיק, לבטל את האור של הצדיק. ואנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לחפש את האור של הצדיק. את העצות, את הדת, וזה ברוך השם גם, רואים את זה גם באתגליה. אדם מקבל את האור הזה לתוכו, מקבל איזה הבנה, איזה משקפיים, איך להסתכל על הדברים, ומקבל איזה עצה, רואים כל החיים של האדם פתאום מתהפכים. ברגע אחד החיים של האדם מתהפכים. מדוע? זה הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל. עוד מעט יעברו הבחירות, יהיה ממשלה חדשה, אתם תראו שהממשלה החדשה כבר תהיה כולה חסידי ברסלב. הם יהיו חסידי ברסלב הכי חזקים. אני לא יודע מי יהיה בדיוק ראש הממשלה, אולי נתניהו. יכול להיות שנתניהו. הוא כבר מקבל על עצמו, אנחנו אמרנו לו לא בריבוי אור, לאט לאט, במתינות, כי הוא רוצה כבר לעשות שעה התבודדות כל יום. אמרנו לו, אל תתחיל עם שעה התבודדות. תגיע לזה לאט לאט. יש לך ממשלה, יש לך מדינה להניג, אז אתה צריך לעשות... וזה חשוב מאוד, אם לפיד יהיה בממשלה, הרוצים, אנחנו, המפלגות החרדיות מטעם ברסלב, יעמדו על זה שאם לפיד מצטרף לממשלה, לא אכפת לנו, אין לנו שום דבר נגדו. בסדר, יאיר, הוא יכול להיות, הנשמה שלו תאיר באור גדול, בעזרת השם. אבל הוא יהיה חייב לקבל על עצמו, יאיר לפיד, יהיה חייב לקבל על עצמו, 6 דקות התבודדות כל יום. לא, שלא ייכנס לריבוי אור, אז לא להביס עליו. ברגע שהממשלה תתחיל לעשות התבודדות, אז עכשיו אנחנו נראה כאלה ניסים, כאלה נפלאות, והראשונים שיעשו תשובה זה יהיה איראן. איראן הם הראשונים שיעשו תשובה. הם ישלחו מטוסים, ג'מבו כאלה גדולים של 400 מקומות, אבל רק מלאים כסף. ובגידו לנתניהו, הכסף הזה זה לעניי ארץ ישראל. אז נתניהו יגיד להם, מה קרה? אומרים לו, אנחנו עושים תשובה על כל מה שדיברנו נגד עם ישראל. אנחנו מתחרטים, אנחנו מבקשים שאנחנו נותנים לכם את הכסף הזה ותעשו לנו פדיון. תפדו אותנו, תעשו פדיון כללי מעל כל איראן. לפדות את איראן, לא יודע איראן. ואת כל הפצצת הטוב, הכל הם יהפכו למפעלי סוכריות וישלחו עם המתקים לארץ ישראל. הבדה, תיסו לשם לתת הכשר לסוכריות של האיראניות.
כל זה, עכשיו זה הנקודה הבאה של עמלק. אומר, רבי צדוק אומר דבר נפלא מאוד. אומר, עמלק זה שורש כוח הדמיון. מה זה כוח הדמיון? אם נתבונן קצת, מהו כוח הדמיון? הוא מסביר שם, יש מאמר נפלא מאוד של רבי צדוק, שאומר שאדם לוקח איזושהי הסתכלות מסוימת, איזו הבנה, איזו מחשבה מסוימת, ואומר שבאמת ההסתכלות הזאת במחשבה הזאת זה השטות הכי גדולה בעולם, אבל בכוח הדמיון, אדם לוקח את השקר הכי גדול, הוא הופך את זה למצייר את זה בתוכו, זה מצטייר בתוכו, כאילו זה האמת הכי הכי גדולה בעולם, והוא מוכן למסור את הנפש על הדמיון הזה. הוא בטוח, ברגע שאדם נמצא בתוך הדמיון הזה, הוא בטוח שהדמיון הזה זה הדבר הכי אמיתי, אין דבר יותר אמיתי. הוא מסביר רבי נתן, שלחשוב שדמיון זה אמת, זה הכוח של עמלק. זה הכוח של עמלק. איך אנחנו יכולים לראות את זה? אדם שברוך השם קצת התחל להתקרב לאמונה, ליראת שמיים, יש לו כבר קשר עם התורה, כל אחד מאיתנו יכול להיזכר בעצמו, או מסתכלים על אחרים. אתה רואה יהודי, בן 30, 40, רודף יום ולילה, אחרי כבוד ואחרי ממון, מוכן להפוך את כל העולם, רק שיתנו לו ממון, רק שהוא ירוויח כסף, רק שיכבדו אותו. ואתה רואה אותו הולך כזה בהתלהבות, כל כולו בתוך המציאות הזאת. יש אנשים לא ישנים, ממש מתנמנמים, הלוואי שנוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שהם עובדים את הכבוד ואת הגאווה ואת הממון. שעות על גבי שעות, רודפים אחרי זה. באמת, אומר רבי צדוק, בוא נתבונן איזה דמיון זה. אתה מוכן לפגוע באנשים, מוכן לשקר, מוכן לא לישון, רק בשביל להשיג כסף וכבוד. טוב, תשיג כסף וכבוד. 20 שנה תרדוף אחרי זה, בסוף תשיג את זה. רוב העולם גם לא משיגים את זה, אבל נניח שאתה כן מאלה שכן תשיג את זה. עד שאתה תשיג את זה, אתה כבר כל איזה חודש, חודשיים, כבר אתה תהיה אצל הרופא רק בבדיקות רפואיות על מה שעובר עליך. עוד כמה שנים אתה כבר מסתובב עם מקל. תסתכל אתה סביבך. אתה כבר היום בין 35-40. אבל אתה עוד 30 שנה, אם אתה לא תלך בלי מקל, אתה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אדם חי, כאילו הוא הולך לחיות פה עוד איזה, כמו אדם הראשון, 1,000 שנה נתנו לו פה לחיות. כדאי לי עכשיו בגיל 30 לעבוד 20 שנה, יהיה לי 950 שנה לעלות מזה. ולא שמים לב, אתה עד שאתה, כל הרדיפות שלך, כל הדמיונות שלך, אתה עוד מעט במקרה הטוב עם מקל. אם לא עם איזה תיילדי, לוקח אותך עם איזה כיסא גלגלים. זה האנשים, אבל מה? זה כוח הדמיון, לא להתבונן מה יהיה, מה יולד יום. זה כזה דמיון, כזה הסתרה. לאן אתה רץ, בן אדם? לאן אתה משקיע את כל כולך בדבר הזה? אומר רבי נתן, אומר רבי צדוק, זה כוח עמלק, זה כוח דמיון, הוא מדמה לנו. זה אם אנחנו נעצור בן אדם כזה, הרי בן אדם, יצא לי לפגוש איזה יהודי, יהודי בן 50 פלוס, לא, הופך את כל העולם בשקרים, ברמאויות, עושה דברים נוראים. אבל לא יכולתי לדבר איתו, אז הייתי להגיד לו, לאן אתה, מה אתה עושה? מה אתה רוצה? כסף יש לך, כבוד יש לך, מה אתה ממשיך עם כל השיגונות האלה? אתה יודע, ואתה יודע אותה עוד כמה שנים, אתה תשב בתחלת אוטובוס, תספור בחוליות עוברות. איזה סוברו, כמה סוברו עברו היום, כמה זה עבר היום. זה אתה עוד כמה שנים כבר בספסל הזה. אבל זה הכוח, זה הכוח של עמלק. זה אומר רבי צדוק, זה כוח של דמיון. כוח של דמיון. כנגד זה, זה הנקודה שרבנו אמר, שאדם לא ישכח מבחינת העולם הבא. יש כזה דיבור שרבנו אומר, שאדם יהיה לו זיכרון דעלמא דעתי, שיזכור תמיד את העולם הבא. מה רבנו התכוון? רבנו התכוון להגיד לנו, אל תשכח את התפקיד ואת המקום האמיתי שלך בעולם. כל העולם הזה, זה ככה, גיז חש ונעופה. זה הכל עובר צ'יק צ'אק. לכן, אנחנו יכולים לזכות לאוצרות. האדם בעולם הזה יכול לזכות לאוצרות אינסופיים. בעולם הזה אפשר לזכות לאוצרות אינסופיים. בדברים קטנים. אתה נותן צדקה, אתה הולך לשיעור תורה, אתה מתפלל, מניח תפילין, מדבר דיבורים של אמונה, נוסע לרבנו, נוסע לא בדברים עכשיו להפוך את כל העולם. בדברים פשוטים, אתה ממש יכול לזכות לאינסוף. זה נקרא האמת, זה השכל האמיתי. אבל הכוח של הדמיון של עמלק
זה להסיט אותנו מהמקום הזה. זה מראה לנו את העולם הזה, כאילו זה עולם שזה לא נצחי, אבל כל אחד קיבל פה 1,000 שנה. כדאי לי לעבוד 50 שנה קשה, אחרי זה 950 שנה אני אהנה מהעולם הזה. וזה כזה מין, זה הכוח הנוסף של עמלק. כנגד זה, ככל שאנחנו זוכים, וברוך השם רואים את זה, שאדם מתקרב לרבנו, אז אדם מתחיל לקבל את הנקודה. זה אפילו בצורה שאנחנו לא יודעים. אחד הדברים שרואים שאדם מתקרב לרבנו, אדם מקבל את נקודת התכלית בלב. אדם מקבל את הנקודה הזאת, העולם הזה, זה הכל עובר מהר לנצל, להחשיב כל רגע ורגע, להחשיב את הדברים הטובים שאנחנו יכולים לעשות פה. אז זה הנקודה, זה הנקודה של עמלק. אמרנו בהתחלה שעמלק מקטרג עלינו שהמצוות שלנו הם לא לשם שמיים. וזה אומר רבי צדוק, כדי לתקן את זה, אז הקדוש ברוך הוא מוכיח לעמלק על ידינו שגם המצוות, גם העבירות שלנו הם לשם שמיים. איפה זה, איך זה קורה הדבר הזה? איפה קורה שהתיקון הזה, שהעבירות שלנו הם גם לשם שמיים? אומר רבי צדוק, במגילה כל זה כתוב ורמוז לנו במגילה. שזה למעשה כל המעשה של אסתר. כל העניין של אסתר זה היה לגלות שנשמות ישראל, אפילו העבירות שלהם לשם שמיים. באיזה אופן, איפה ראינו את זה אצל אסתר? הדבר הראשון, אסתר נלקחה לארמון של אחשוורוש. מה, אסתר, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אסתר הייתה בת 75 כשאחשוורוש לקח אותה. וכתוב בתרגום על מגילת אסתר בשתי מקומות, זה בשתי תרגומים שונים כתוב את זה, שאסתר מעולם לא ראתה פני גבר עד גיל 75. אסתר הייתה הבטלר העיוור. יש כאלה בחורות, נשים שהולכים עם רעלה. זה, לאסתר היה 4. 4 מסכים היה לה. לא ראתה שום דבר. זה כתוב בתרגום בשני מקומות. לא ראתה מעולם פני גבר חוץ מאשר את מרדכי. הצדיקה הזאת, כזאת היא צדיקה, פתאום לוקחי אחשוורוש לוקח אותה. הראל, זה מה שרש"י מביא, שמרדכי אומר, מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לוקח כזאת צדיקה לחדר משכבו של הראל? במשך 5 שנים אסתר הייתה אשתו של אחשוורוש, עד שתלו את המן. אחר כך עוד שנה אחת. בסך הכל הם היו 6 שנים ביחד. במשך 5 שנים האלה, אומרים חז"ל, אסתר, כדרך איש ואישה, ובפרט שאחשוורוש מאוד מאוד אהב אותה, כי היה עליה חוט של חן וחסד, אז היא הייתה עם אחשוורוש. שואלת הגמרא, מי התיר לאסתר להיות עם אחשוורוש? הרי יש 3 עבירות החמורות, שה3 עבירות החמורות, יהודי צריך למסור את הנפש ולמות ולא לעבור על זה. איך? מי התיר לאסתר? אומרים התוספות בגמרא 2 תירוצים על זה. תירוץ ראשון כרגע נעזוב, זה לא משנה. התירוץ השני, אומרים התוספות, אסתר מעולם באמת לא הייתה עם אחשוורוש. אלא, מה כן? היא שלחה לו שדה. שלחה לו שדה, ורבנו ארי מסביר, מה זה שלחה לו שדה? אז רבנו ארי מסביר שאסתר ומרדכי ידעו להשביע את היצר הרע. לכל אדם בעולם הזה יש יצר טוב ויצר רע. מרדכי ואסתר ידעו להשביע את היצר רע של אסתר עצמו, וזה נקרא שדה, כי כל היצר רע של כל אחד מאיתנו נקרא שד, זה נקרא שדה. ואומר רבנו ארי, והיא הוציאה את היצר רע מחוצה לה, הלבישה לו גוף, ככה זה כתוב במפורש בספר עץ חיים, הלבישה לו, לאותו יצר רע, לאותה שדה, הלבישו גוף, שלחה אותו למרדכי, לאחשוורוש. כל פעם שהייתה באה לאחשוורוש, היה שמח, אסתר באה אליי, שדה באה, הייתה באה אליו. זה לא הייתה אסתר. לא, מעולם לא הייתה אסתר. 5 שנים, כך התנהל העניין, אומרים התוספות, וזה בזוהר ובארי, רבנו ארי, לכן אסתר מעולם לא עשתה עבירה עם אחשוורוש, לכן זה לא שאלה, מי התיר לה את זה? התירו לה, כי לא הייתה שמה. אומרים המפרשים דבר מאוד מאוד עמוק, בשעה שנגזרה גזרה על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, מרדכי מיד שלח שליח לאסתר, ואמר לה, אסתר, היא לא ידעה מזה, אמר לה, אסתר, תדעי לך שנגזרה גזרה על עם ישראל. ועכשיו, כל מה שהיא עתיגת למלכות,
כל מה שהגש לבעל מלכות, זה עכשיו בשביל לפעול ישועה לעם ישראל. תלכי לחשברוש, תפעלי ישועה לעם ישראל. אמרה לו אסתר, אבל אני 30 יום לא נקראתי למלך. 30 יום הוא לא קרא לי. וכל מי שבא לחצר בית המלך הפנימית, אחד, ולא יושיק לו המלך את שרביט הזהב, אחד אותו להעמיד. אומרת לו, תדע לך, אני אלך אליו, אם אני הולכת אליו מעצמי, מעצמי, הוא לא קרא לי, אני הולכת אליו מעצמי, על ידי זה, ואני, משהו התרגז עליי, הוא מיד הורג אותי. ככה זה היה החוק בפרס, שמיד, מי שהמלך היה, מישהו היה מגיע למלך בלי רשות, מיד הורגים אותו. אסתר אומרת לה, את זה למרדכי. מרדכי אומר לה, לאסתר, הוא משיב לה, ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו. או איזה דיבור חריף, מרדכי דיבר איתה בחריפות, אמר לה, אני מחייב אותך ללכת. אמרה לאסתר, אם כך, אני לא הולכת נגד הצדיק. הוא גם היה בעלה, גם בעלה, גם הצדיק. אמרה לה, אני אלך, וכאשר עבדתי, עבדתי. אומרת הגמרא, מה התכוונה אסתר להגיד כאשר היא אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי? מה התכוונה להגיד בזה? אומרת הגמרא, הגמרא במסכת מגילה, אסתר אמרה פה דבר עמוק. כשם שנעבדתי מבית אבא, הרחיק אותי מבית אבא, עד עכשיו אני לא נאסרתי עליך, אני אשתך, אני לא נאסרתי עליך. אבל עכשיו אתה אומר לי ללכת מעצמי, מרצוני, אל אחשוורוש, אז הוא יהיה איתי ואני נאסרת עליך. כי אני אשת איש, ואשת איש שהייתה עם גוי נאסרת על בעלה. זה אומרת הגמרא, זה מה שאסתר אמרה למרדכי, כאשר עבדתי, עבדתי. שואלים המפרשים שאלה, אנחנו לא מבינים על מה אסתר מדברת. הרי כל פעם שאת צריכה ללכת לחשברוש, את שולחת שדה. אז תשלחי שדה, מה את עכשיו עושה מזה עניין? זה כבר 5 שנים יש את הסדר הזה. אומרים המפרשים דבר נורא מאוד. מרדכי אמר לאסתר, אסתר 5 שנים את שלחת שדה אל החשברוש. עכשיו את לא שולחת אליו שדה. עכשיו את הולכת לחשברוש, לא שדה, את בעצמך הולכת לחשברוש. למה היא צריכה ללכת עכשיו? אומר מרדכי, אמר לה מרדכי, שאלה אותו למה, על מה ולמה? הוא אמר לה, תשמעי, פה צריך לפעול ישועות על העם ישראל, יש גזרה להשמיד ולהרוג כל יהודי, לאבד כל יהודי. שדה לא תפעל ישועות בשבילנו, שדה לא תשב עם החשברוש ותנסה לפייס אותו ולדבר על ליבו שיבטל את הגזרה מעל עם ישראל. לכן את חייבת בעצמך ללכת אל החשברוש. את לא יכולה לשלוח שדה. שמע את זה אסתר, אז היא אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. זה מה שהיא אמרה, עכשיו נעבדתי גם ממך, לא רק מבית אבא. כי אתה שולח אותי, אתה שולח אותי, אתה מחייב אותי ללכת אל הקליפה, בשביל עם ישראל. מה היא אמרה לו? מיד, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי 3 ימים. והלכה לחשברוש. כאשר, אומר, היא מספרת לנו המגילה, כאשר היא באה כשהיא הלכה לחשברוש, כתוב, ותאר את המלך יושב בחצר בית המלך הפנימית. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. הפסוק הזה זה פסוק נורא מאוד. מה שחזל מגלים לנו, וחזל הזוהר והמדרש מגלה לנו, שזה לא פשוט, העניין של החשברוש זה לא היה דבר פשוט. הוא היה קליפה מאוד מאוד גדולה החשברוש. והיה דרך להגיע אליו, לכן כתוב פה חצר בית המלך הפנימית. הוא ישב באיזה פנימיות. עכשיו בתור פנימיות, היה שביל שהיה צריך ללכת אליו עד שמגיעים לחצר בית המלך הפנימית. אומרים חז"ל, ומה היה בשביל הזה? כל העבודות הזרות וכל הכישופים והתומעות של העולם היו לאורך כל השביל. להיכנס אל החשברוש זה היה להיכנס לפנימיות התומה. לכן כתוב, והוא יושב בחצר בית המלך הפנימית. מה זה הפנימית? בתוך פנימיות התומה הוא יושב. זה כתוב, חז"ל אומרים, זה לעומת זה עשה אלוקים. כמו שבקדושה יש מדרגות, יש ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, ואחר כך ירושלים, הר הבית, עזרת ישראל, עזרת הכהנים, הקודש וקודש הקודשים, יש דרגות בקדושה. גם בתומה ובקליפה יש מדרגות. מרדכי, לאן הוא שולח את אסתר? הוא שולח את אסתר עכשיו לחצר בית המלך הפנימית, אומר לה מרדכי לאסתר, את הולכת עכשיו לפנימיות של פנימיות התומה, כדי לפעול ישועה לעם ישראל. את חייבת להיכנס אל המקום התמה הזה. אומר המדרש, רש"י מביא את זה, אומר המדרש, בשעה שהיא נכנסה לשביל הזה,
והתחילו להיות שם כל העבודות הזרות וכתורת של כישופים וכן הלאה, מיד השכינה הסתלקה מאסתר. השכינה זה השראת הקדושה לאדם. ברגע שאדם נכנס למקומות כאלה טמאים, הקדושה מסתלקת מהאדם. השכינה, הקדושה, לא יכולה לסבול כאלה מקומות. אז היא הסתלקה ממנה. אסתר הרגישה את זה. ברגע שאסתר הרגישה את זה, מה היא עשתה אסתר? התחילה לצעוק לקדוש ברוך הוא. ומה היא צעקה לו? קיילי, קיילי, למה עזבתני? השם, למה אתה עזבת אותי? השואל רבנו הארי שאלה על זה. שואל רבנו הארי שאלה. הוא אומר, מדוע אסתר אמרה פעמיים קיילי? למה היא לא אמרה קיילי, למה עזבתני? למה היא אמרה קיילי, קיילי, למה עזבתני? אומר רבנו הארי הקדוש, יסוד מאוד גדול, זה כתוב גם בליקוטי מוהר"ן. יש שם קל, זה שם החסדים. חסד אל כל היום. אומר רבנו הארי, וליקוטי מוהר"ן גם כותב את זה, יש חסדים פשוטים ויש חסדים גדולים. בקבלה זה נקרא, החסדים הפשוטים נקראים חסידים של מידת התפארת, והחסדים הגדולים זה נקראים החסדים של הכתר העליון. זה חסדים עצומים שמיד מרחמים על כל עם ישראל כשיש חסדים אלה. אומר רבנו הארי, שאסתר ראתה את גודל ההסתרה, את גודל ההסתלקות של השכינה ממנה, היא הבינה שגם אם יהיה חסדים, התגלות של חסדים מהמידה הנמוכה, היחסית, הרחמים הפשוטים, זה לא יעזור במקום כזה תמה. לכן היא צעקה פעמיים קיילי, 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 למה עזבתני? התכוונה להגיד, כתוב בשאר הכוונות, שהאסתר התכוונה להגיע לחסדים הגדולים של הכתר העליון. היא אמרה, אני רוצה להמשיך את החסדים מהשורש העליון שלהם. ואז, אומר רבנו הארי, אסתר הייתה במצוקה נוראית, היא הולכת בשביל הזה וצועקת, קיילי, קיילי, למה עזבתני? איך עזבת אותי? ואז כתוב, ויער המלך את אסתר, והשיט לה את שרבית הזהב, והתאגע בראש השרבית. אסתר נגע בראש השרבית, וזה היה סימן שכל מי שנוגע, כל מי שהמלך מושיט לו את שרבית הזהב, הוא נוגע בראשו, סימן שהמלך מרחם עליו ומחיה אותו. לא ממית אותו על זה שהוא בא בעצמו. אומר רבנו הארי, הנגיעה הזאת שהיא נגעה בראש השרבית, זה היה כל הסוד של פורים. כל הסוד של נס פורים זה היה הנגיעה של אסתר בראש השרבית. מה זה השרבית? השרבית זה סוד מאוד גדול. לפני שאני אדבר על זה, נזכור מה שחזל לימדו אותנו. שכל מקום שכתוב, כל מקום שכתוב המלך, הכוונה היא, המלך סתם, לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. כתוב פה שבשעה אסתר, שאסתר באה אליו, כתוב, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו. שימו לב, בפשט, בעולם המעשה, איפה אסתר נמצאת? אסתר נמצאת בבית הצלמים, מול אחשוורוש. אבל חז"ל אמרו לנו שכל מקום שכתוב המלך, לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. לפי זה מה כתוב פה? ואסתר עומדת נוכח חצר בית הקדוש ברוך הוא הפנימית, היא עומדת מול קודש הקודשים. והמלך יושב בחצר המלך, הקדוש ברוך הוא יושב בחצר המלך. זה הכל הולך, אמרנו גם על הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? בעולם המעשה אסתר נמצאת בשיא התאומה. לפי מה שחז"ל לימדו אותנו, היא נמצאת בשיא הקדושה. בחצר בית הקדוש ברוך הוא הפנימית, בקודש הקודשים. איך זה מסתדר שני הדברים האלה? רק זה כל הסוד של המגילה. אומר רבי צדוק, זה הסוד של המגילה. שאסתר באמת בעולם המעשה, פה בגוף, מה שהעיניים שלנו רואות, היא הייתה במקומות של טומאה נוראית, אסתר. הייתה במקומות של טומאה נוראית. אבל, מכיוון שבאמת, האם היא הלכה לשם מרצונה או היא הייתה אנוסה? היא הייתה באונס הכי גדול בעולם. מה האונס שלה היה? שהצדיק חייב אותה ללכת למקומות האלה. מרדכי אמר לה, אסתר, אם את לא הולכת למקומות האלה, כאשר את ובית אביך תובדו, אם את לא הולכת למקום הזה. אין אונס יותר גדול מזה. אם הצדיק מדבר ככה, כזה דבר לאדם, אז בוודאי שהיא הלכה לשם. כשהיא הלכה לשם והסתלקה ממנה השכינה ורוח הקודש, והרגישה שכל הקדושה עזבה אותה, עמדה אסתר והתחילה לצעוק צעקות לקדוש ברוך הוא, קיילי, קיילי, למה עזבתני? אומר רבי צדוק, שבאמת המקום הזה, בחיצוניות שלו, בעולם המעשה, זה טומאה. זה טומאה הכי גדולה בעולם, זה טומאה גמורה. אבל אם יהודי מגיע למקום של טומאה, יהודי מגיע למקום של טומאה, וזה כואב לו, כואב לו, יש לו צער בלב, למה הגעתי למקום הזה? מה השייכות שלי עם המקום הזה? הוא מתחיל לצעוק מעומק הלב,
שהשם, למה אתה עוזב אותי במקומות האלה? אני לא רוצה, זה לא שייך לי, לא רוצה את הביצות האלה. לא רוצה את המקום של התאומה. אומר רבי צדוק הכהן, ומיד בהתמרמרות הזה, במרירות נפש שיש לאדם במקומות האלה, מיד מתגלה שבפנימיות שלו הנשמה שלו עומדת מול קודש הקודשים. זה נקרא, אומר רבי צדוק, זה העבירה לשמה. שאדם הולך לתוך המקומות של התאומה, שבאמת כופים עליו, כופים עליו, תופסים אותו וכופים עליו ללכת למקומות התאומה, אבל זה כואב לו, מה אני עושה במקום הזה? אני יודע שזה לא המקום שלי, לא רוצה את המקום הזה. ואז הוא צועק לשם, קלי, קלי, למה עזבתני? מיד מתגלה שיא הקדושה שיש בעולם. כי בזה מדוע? כי זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. כי בזה שאתה עכשיו נמצא במקום הזה, לכאורה התאומה מציעה לאדם פיתויים. בוא, יש פה תענוגים, יש פה פאבים, יש פה בירות, יש פה כל מיני, אפשר לעשן, אפשר לעלות לעולמות, תענוגים וכן הלאה. הכל פתוח, אבל היהודי עומד בתוך המקום הזה וצועק לקדוש ברוך הוא. אבל אני לא רוצה את זה. זה נקרא, אתה נמצא במקום של עבירה, אבל הנשמה היותר פנימית שלך. זה הנשמה שהמלאק לא משיג אותה. את הסוד הזה המלאק לא יודע שכל יהודי יש לו ניצוץ אלוקי, נשמה אלוקית שבתוכנו. והנשמה האלוקית שבתוכנו היא תמיד לשם שמיים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, לבטל את כל הכתרוגים וכל הדיבורים של המלאק עלינו, זה על ידי הבחינה הזאת. שאסתר נכנסת ואז היא מגיעה לחצר בית המלך הפנימית. בחיצוניות היא בשיא התאומה, אבל באמת בפנימיות הנשמה שלה עכשיו נמצאת בשיא הקדושה. מדוע? כי היא התמרמרה. כי לה, היא כאב לה כל המציאות הזאת, כל הירידה הזאת. על זה מוסיף רבי נתן ואומר, שהרבה פעמים, שאדם מתקרב לצדיק, אז הוא ברוך השם, מקבל אור, מקבל חיות, התעוררות, אמר תיקון הכללי, באומן, היה בראש השנה, קבל אורות, ברוך השם, אחר כך אומר, חוזר הביתה, אומר לחברים שלו, תשמעו, אמרו שרבי נחמן מתקן אותנו לתיקון הנצחי, אגיד לכם את האמת, אותי הוא תיקן כבר בנסיעה הראשונה, אני כבר מתוקן בתיקון הנצחי שלי. זהו, אין שום בעיות. עובר חודש, ברוך השם, הוא בתיקון הנצחי שלו, חודשיים, פתאום, אומר, אחרי כמה זמן, אומר, שמע, אני לא בתיקון הנצחי, אני בקלקול הנצחי. והוא רחום מחפר עבון, מה עובר עליי? כאלה תהפוכות עוברות עליי. אני לא יודע מה זה, מה קורה פתאום. השבוע ניגש אל היהודי, בן 50 פלוס, אומר לי, תשמע, אני נזכר שהייתי בן 18, היה לי בחינה מסוימת מהיצר שיש לי עכשיו. עכשיו יש לי יצר יותר גדול ממה שהייתי בן 18. אומר, תגיד, מה זה? הייתי אצל רבנו, מה קורה כל העניין הזה? אבל זה סוד מאוד גדול. אומר רבי נתן, באמת, באמת זה סוד מאוד גדול. כשהאדם מתקרב לצדיק, אז הצדיק באמת מחיה, נותן לנו חיות, נותן לנו כוח, נותן לנו הרבה דעת, אבל צריך לדעת. רבנו, יש מקום שרבנו אומר בלקוטי מהר"ן, תכלית העלייה, ירידה. למה אתה עולה? כדי לרדת טוב. כדי לדעת איך לרדת. מה זה הירידה? הירידה שלפעמים הצדיק בעצמו כופה עלינו, כגיגית, ומעביר אותנו כאלה מין בלבולים ומעברים, שפתאום אדם לא יודע איפה הוא נמצא. פתאום הוא נמצא בחצר בית המלך הפנימית, הוא רואה את החשברוש מולו יושב. פתאום הוא מוצא את עצמו באיזה מקום שיש שם איזה כאלה דברים. ואז, באותו רגע שאדם זוכה ונזכר בדיבור של הצדיק, לא להתייאש ולצעוק לשם, קלי, קלי, למה עזבתני? אומר רבי נתן, על ידי זה הוא ממשיך רחמים וחסדים על כל עם ישראל. וזה פלא. כי בדרך כלל שאנחנו נמצאים בתוך המקום הזה והמצב הזה, אנחנו לא מרגישים ככה. אדם אומר, מה, פה אני, השם מרחם, איזה קלקולים אני עושה. אבל רבנו, אם אדם זוכה לעמוד בצעקה ובתפילה, ואומר לקדוש ברוך הוא, מר לי שאני נמצא במקום הזה, זה לא המקום האמיתי שלי. אני בן מלך, אני לא בן שפחה. אני לא, זה לא המקומות ששייכים לי. ויש לו התמרמרות פנימית על הדבר הזה, אומר רבי נתן, באותו רגע הוא מלמד זכות על כל עם ישראל בדבר הזה. וזה נקרא סוד הושטת שרבית הזהב. כי שרבית הזהב, שרבית, זה הדרך, זה ההנהגה של המלך. כידוע, למלאכים יש שרבית, זה הדרך של מלכות. אז כתוב בספרי המקובלים שיש שרבית לקדוש ברוך הוא. זה סדר הנהגה שלם שנקרא שרבית הזהב. זהב זה גבורות, זה גבורות, זה דינים.
וראש השרביט זה מקום נעלם מאוד בעולמות הרוחניים, שנקרא, המקום הזה נקרא גבורות דעתיק. זה יסוד, זה גבורות דעתיק, ואם נשמה יהודית מצליחה לפעול איזושהי פעולה במקום הזה, מיד נמשכים רחמים וחסדים עצומים ונוראים על עם ישראל, וכל הדינים מתבטלים על עם ישראל. רבנו ארי אומר שכל ימי חיי דוד המלך הוא רצה לפעול בראש השרביט. זה היה כל תכלית של דוד המלך. הוא זכה רק לא בשלמות. הוא זכה לפעול שם הרבה מאוד, אבל לא בשלמות. כי בשלמות, כתוב בכמה מקומות בכתבי רבנו ארי, שבשלמות יזכה רק משיח בן דוד. זה הסוד של משיח בן דוד, ראש השרביט. כי ברגע שהוא יגע בראש, הוא יגיע לראש השרביט, משם הוא יגע לכל עם ישראל. זה מקום ברוחניות. אומר רבנו ארי, שראש השרביט זה גבורות דעתיק. שם הרחמים הכי גדולים. זה הסוד. כתוב, וישק לה המלך את שרבית הזהב, ותיגע בראש השרבית. מה הכוונה תיגע? אסתר נגע בראש השרבית. זה הנשמות שנופלות להסתרת פנים, וצועקות לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? אומר רבנו ארי, הם יכולות לפעול בגבורות דעתיק במקום הזה. לכן הם ממשיכים את הרחמים הכי גדולים על עם ישראל, מכוח הצעקות האלה. כמובן, אנחנו אף פעם לא רוצים להגיע למקומות האלה. אנחנו משתדלים לא להגיע למקומות האלה. אנחנו רוצים להגיע לאומן, רוצים להגיע לרבי שמעון, רוצים להגיע לשדה, רוצים להגיע ללמוד תורה, רוצים להתחזק. אבל אם אדם רואה פתאום משברים וגלים שעוברים עליו, ולפעמים באדם קם בבוקר והוא לא יודע איפה הוא יהיה בצהריים, זה תוך כמה שעות, הכל יכול להתבלבל בעולם. אז צריך לזכור, וזה רבנו אומר בשיחה ג' בשיחות הר"ן, העיקר שאדם לא יעזוב את הצעקה, קלי קלי למה זפתני. הצעקה הזאת היא, זה הגילוי של הבן מלך בתוך הביצות. כשאנחנו צועקים את הצעקה הזאת, ועל ידי זה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים חסדים.